שפתיים ישק, יגדיל תורה ויאדיר. בן פורת יוסף. כן. בינו המדונה אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כהנה עלינו, ומעשה ידינו כהנה כן. פרשת השבוע, פרשת אמור. היום אנחנו בראש חודש אייר, אני השם רופאיך, שיהיה בשורות טובות וישועות והצלחה בכל העניינים אם ירצה השם. אז פרשת השבוע שלנו, פרשת אמור. ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם לנפש לא יטמע בעמיו. כי אם איש ירוע קרוב אליו לאמו ולביו ולבנו ולתו ולאחיו ולאחותו הבתולה קרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש לה יטמע. לא יטמע בעל בעמיו ליחלו, לא יקרחו כוחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא ישרטו שרטת. לא יקרחו כוחה בראשם, הראש זה מקור המחשבה. ופאת זקנם לא יגלחו, זקנם זה צינורות השפע של החוכמה. אז הקדוש ברוך הוא מבקש, לא יקרחו כוחה בראשם, לא שיהיה פגם המחשבה. לשמור את המחשבות, שהמחשבות יהיו נקיות. כתוב בהשמטות הזוהר, שהטעם שהקדוש ברוך הוא ברא לנו את המוח, ששם יש לנו את המחשבה בשביל שנחשוב אך ורק דברים טובים, אך ורק בדברי תורה ויראת שמיים. ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא ישרטו שרטת. העיקר זה על פי הקבלה, זה להשאיר איזה זיפים, משהו, לא לעקור את השורש. ובבשרם לא ישרטו שרטת, כדוש אלוהם, כי את אישי אדוני לחם אלוהם הם מקריבים, והיו קודש. אז כבר ציווה אותנו על הקדושה בפרשה הקודמת, וכאן מצווה אותנו שוב, ובפרשת חוקת, עוד פעם שמע על הקדושה, אומר הזוהר הקדוש, חזרה התורה שלוש פעמים על עניין הקדושה, בפרשת קדושים לכלל ישראל, בפרשת חוקת ללוויים, בפרשת אמור זה לכהנים. זאת אומרת, זכו הכהנים שהתייחדה להם פרשה מיוחדת וציוויים מיוחדים, כמו שנראה תקף. פרשה שלנו עמוסה במצוות, גם יש בה 124 פסוקים כמניין עוזיאל, וגם יש בה 63 מצוות. 24 מצוות עשה, 39 מצוות לא תעשה, ונתח נכבד מאוד מהפרשה זה ציוויים מיוחדים לכהנים. כמו למשל, שהכהן צריך להיות זהיר שלא להיטמא למת, אלא אך ורק לשבעה קרובים. ואיפה זה רמוז? זה רמוז בפסוק השני שקראנו. זה דבר נפלא מאוד. כי אם לשארו הקרוב אליו, אם ניקח את האות ב' של הקרוב, ואת השתי אותיות הראשונות של אליו, מה יצא לנו? אבל. עכשיו, אם ניקח 100 אותיות אליו עד הסוף, יש לנו בדיוק 7 אבים. אליו, לאמו, ולאביו, ולבנו, ולביתו, ולאחיו, ולאחותו, וו. אז כל 7 אלה, גמרא אומרת במועד קטן בדף חף, שכל מי שאדם מתאבל עליו, מותר לו גם להתאמל אליו. כותב רבנו יואל מגדולי רבותינו הראשונים, לכן פה, כי אם ישארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו ולבנו ולביתו ולאחיו ולאחותו, 7 אבים לרמוז לזה שהכהן האביות מותר לו להתאמל ל7 קרובים. מלבד העניין הזה של הטומאה שהכהן מותר לו להתאמל ל7 קרובים, הוא גם כן נטמע למת מצווה, כמו שכתוב בגמרא בנזיר בדף ממחת, ויש לזה כמה וכמה וכמה סוגיות, ותכף אנחנו נעמוד על העניין הזה. אבל יש כאן הרבה דברים ששייכים, אם בענייני טומאה לכהן אדיוט, אם בענייני טומאה של כהן גדול, אם זה בעניין של נשים מסוימות שאסורות בשביל כהן אדיוט, וחלקם אסורות אפילו על כהן גדול. אז הרבה הרבה מצעור המצוות שקשורות לעניין שאדם שכהן לא יתמה, שלא יעבוד כהן בזמן שהוא תמה, שלא יאכל כהן תמה תרומה, שלא ייכנס בעל מום בהיכל, ועוד הרבה מצוות יש לנו בפרשה שלנו ששייכות לעניין הכהנים. מלבד זה, הפרשה שלנו גם מתעסקת בענייני המועדים.
אז מה הקשר בין עניין הכהנים לעניין המועדים, שזה בעצם אפשר להגיד זה שני הדברים המרכזיים שיש לנו בפרשה, בפרשת אמור. צריך להבין מה הקשר בין שניהם. והפשטות היא, על פי מה שכתבו לנו יסוד גדול רבותינו הראשונים, שלמה הכהנים הם התייחדו ב לא לישא נשים מסוימות, למה הכהנים התייחדו בלא להיכנס לכל מיני מקומות, למה? ככל שאדם מקודש מחברו, חרב מחברו. פירושו של דבר, כאשר אני יותר מקודש, והקדושה של הכהן היא קדושת הגוף, מעת הלידה. דוגמה למשל, שאני רוצה להתקדש, אז אני צריך לעבוד על עצמי בשביל להתקדש. זה לא קדושת הגוף, כל יהודי הוא קדוש, מקדש ישראל והזמנים זה כל עם ישראל. היום בירכנו בתפילת המוספים, ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים. אני נכון, יש לנו קדושה, אבל זה לא קדושת כהן. ביחד אנחנו כלי, כהן לוי ישראל, אבל בשביל לעשות את הכלי, להתחבר לכלי צריך הרבה עבודה. שבכלי יהיה משהו צריך הרבה עבודה, והכהן כשהוא נולד מעת הלידה מיד הוא מתקדש. וכתבו לנו רבותינו הראשונים יסוד גדול, וזה כבר רמוז בדברי רבנו החינוך עליו השלום, שהכהן מוסיפים לו תוספות היות והוא נבחר להיות משרת השם. אם אתה משרת את השם, סימן שאתה יותר דבוק באל. ברגע שאתה יותר דבוק באל, ממילא אתה צריך להמעיט בדברים הגשמיים והחומריים. זה היה בעצם כל אחד שרצתה לבוא, להביא את נפשו, להיות כמו כהן, כמו שבט לוי, אז הוא מוזמן לבוא להיכנס לבית המדרש. התלמידי חכמים, יש להם בחינה של כהנים, באמת תראו במדרש תנחומה, פרשת ויחי כתוב, לא נמסרה הברכה, אלא לכהנים ולחכמים. כלומר, כמו שיש לנו ברכת כהנים, ככה יש לנו גם ברכם, ברכה מחכם. יש כוח לברכה של חכם. זה מוכח בגמרא במסכת מועד קטן בתת עמוד א' למטה ותת עמוד ב', שכשבאו אותם שני חכמים לבית של רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי בא לרבי אלעזר ואמר לו, היי אבני, רוץ, לך קבל מהם ברכה. טוב, אבא שלך כבר גדול הדור, רבי שמעון זה גדול הדור, אז מה? ברכה מתלמיד חכם, אז זה פועל. אם הגמרא אומרת שאל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך, יש לו כוח גדול של להכיל את הברכה. לכן אומרים רבותינו הראשונים שכמה שאתה יותר מתקדש, כמה שאתה יותר מיוחס לקדושה, ממילא מוכרח שאתה דבוק ברוחניות, אז ממילא אתה לא שייך לענייני טומאת מת, ממילא אתה לא שייך לאכול דברים בזמן שאתה טמא, ממילא אז תעשו לך לישא אישה גרושה וחללה וכל אותם נשים פסולות. זה הטעם שרבותינו הראשונים כתבו לנו להסביר על העניין הזה של הפרישות וההיבדלות של הכהנים. זה בכהן רגיל, בכהן גדול שהוא בהרבה יותר קדוש, גם אותם הדברים שהתירו לכהן הדיוט, כהן גדול כבר נאסר לו. למה? היות ואתה דבוק יותר באל, ממילא אתה מחובר יותר לרוחניות. ככל שאנחנו מחוברים יותר לרוחניות, ממילא שאר הדברים הגשמיים כבר הם לא שייכים אצלנו, ולכן אנחנו מתעלים. ובשביל כזה דבר רשאי כל אחד לעשות את עצמו כבר בגדר של כהן גדול. בגמרא ביבמות בדף קוף י' דרשו מפה דרשה מאוד יפה, אמור ואמרת להזהיר גדולים על הקטנים. מורבי אומר, מה זה להזהיר גדולים על הקטנים? להזהיר מלשון זוהר. זוהר תיתן לקרוא בין לגדולים בין לקטנים. מורבי סיפר לי ששמע מהגאון המקובל האלוהי הרב מרדכי שרעבי עליו השלום, שבשרעב היו כל המורים שהיו מתחילים ללמוד בבוקר את הלימוד, דבר ראשון בין ילדים, בין מבוגרים, בין קטנים, כולם היו גורסים דף זוהר הקדוש. ואחרי שגורסים בדף הזוהר, ככה היו מתחילים את הלימוד. זה מלבד הלימוד שהיו לומדים בלילה, ככה היו עושים את הפותח בוקר שלהם ללימוד דברי הזוהר הקדוש. וזה מאוד מתאים, כי הרבה שנים לג לעומר יוצא תמיד סמוך לפרשת אמור, או לפני או אחרי, אז יבוא טוב. אבל מחלוקת רבותינו הראשונים בין הטור לבין הרמב"ן, מה זה נקרא להזהיר גדולים על הקטנים? הפשטות של הדברים, שהתורה באה ומצווה אותנו שהכהן צריך להיזהר מטומאת מת. וזה סעיפים מרן בשולחן ערוך, ארוך בסימן שין עין דלת, ביורה דעה,
סימן ארוך ומורכב בפרטי הדינים של טומאת הכהנים. מחלוקת הרמב"ן והטור, מה הכוונה בהזהרה הזו להזהיר גדולים על הקטנים. רבנו הרמב"ן מסביר, להזהיר גדולים על הקטנים, הכוונה שהגדולים ילמדו את הקטנים להיזהר מטומאת מת. אתם יודעים, שם ברחוב ההוא יש בעיה בכביש של כהנים, אז תיזהרו לא לעבור שם. למה? ילד קטן, הוא אמרנו שהוא מהרגע שהוא נולד, ישר יש לו את הקדושה של הכהנים. הוא לא יודע איך להיזהר, איפה ללכת, מה ללכת, מה ההבדל ביני לבין החברים. אז ההורים שלו מצווים להזהיר אותו מגיל קטן, דע לך, אתה כהן. אתה רואה, יש פה עכשיו בית חולים, אומרים לך שיש שם מת, תיזהר, אל תהיה שם. וכן על זה הדרך, כמו תומת אוהל, תומת מת, כל ההלכות ששייכות בעניין של תומת מת, והן הלכות רבות ומסובכות. אבל אם עכשיו אבא ראה את הבן שלו הקטן שהוא נכנס לאוהל המת, האם הוא מצווה להפריש אותו? אומר הרמב"ן, לא. כמו כל דיני התורה, בא טור ואמר, לא, הרמב"ן בזה לא צודק. אומר הטור, להזהיר גדולים על הקטנים זה לא חוזר אך ורק שאני אלמד אותו, אלא להזהיר גדולים על הקטנים שאם ראיתי קטן שהגיע לתוך אוהל המת, שאני אפריש אותו ואני מצווה להוציא אותו משם. הרי קטן שאוכל נבלות וטרפות, אביו לא מצווה להפרישו. אומר הרמב"ן, היא גוף ההזהרה שבה התורה והזהירה אותנו. להזהיר גדולים על הקטנים, להלמד אותך שבהלכה הזו של טומאת מת, זה שונה מכל הדברים. לפי הדברים האלה, אמרנו להסביר בסייעתא דשמיא את הסך של הפסוקים של הפרשה. תמיד אנחנו משתדלים להגיד על זה דבר יפה. הפרשה שלנו יש בה 124 פסוקים, והסימן לסגור אותם עוזיאל. מה הקשר בין עוזיאל לבין הפרשה? אז קודם כל, עוזיאל יש בו גם תוכן של עוז, של חוזק, וגם יש בו תוכן של עוזיאל, כלומר אני תופס ומחזיק באל. מהם הדברים שמחזקים ותופסים אותנו עם הקדוש ברוך הוא? זה המועדים. אז קודם כל זה חלק אחד שהוא חלק נרחב מאוד בחצי השני של הפרשה. אבל עוזיאל זה חוזר גם על הכהנים שהם עובדים ומשרתים, הם נקראים לגיונו של מלך. לכן זה רומז לעניין של עוזיאל, הן בעניין של עבודת הקודש של הכהנים, הן בעניין של החלק של המועדים, לכן זה עוזיאל. אבל חשבתי להגיד דבר תוספת. אם אנחנו נתבונן בהמשך הפרשה, אחד המצוות, אם לא אפשר להגיד, המצווה הייחודית ביותר שיש לנו בפרשה, זה מצוות רש צדיביו בספר החינוך, מצוות ונקדשתי בתוך בני ישראל. מה זה ונקדשתי בתוך בני ישראל? זה המצווה שהתורה באה ולימדה אותנו, כמו שהחכמים למדו בגמרא במסכת סנהדרין בדף עין ד', כמו שהעריך מרן בית יוסף ביורה דעה בסימן קוף נון זין, מצוות מסירות נפש על קידוש השם. אם יבוא גוי ויגיד לאדם, בוא תעבור על גילוי עריות, עבודה זרה ושפיכות דמים, מצווה האדם יהרג ואל יעבור, אף על פי שהתורה אמרה וחי בהם. וכל מצוות שבתורה, התורה באה להביא לנו חיים לעולם ולא אכזריות לעולם, כמו שכתוב בגמרא במסכת יומא בדף פ"ב, כמו שהעתיק הרמב״ם בהלכות יסודות תורה בפרק ה', יש נוסח דומה לזה ברמב״ם בהלכות שבת בפרק ב', שכל העניין של התורה זה בשביל שאדם יהיה לו חיים, וחי בהם ולא שימות בהם. קיבלו חכמים שמשום כבוד השם ואהבת השם, אנחנו מצווים לבוא ולמסור את נפשנו על קדושת שמו יתברך. אז זה ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, וזה מה שכתוב במשנה בברכות נ"ד, ובכל נפשך אפילו נוטל את נפשך. למה? אז כותב רבנו בחיי בספר כד הקמח בערך חילול השם, היות וכל העולם כולו, כל הבריאה כולה היא נבראתה לכבוד השם, כמו שכתוב בנביא בישעיהו פרק מ"ג, כל הנקרא בשמי ולכבודי ברטיב יצרתיו אף עשיתיו. אומר רבנו בחיי, לכן התורה באה וציוותה אותנו למסור את הנפש על קידוש השם, להגדיל את כבוד השם בעולם. ככה כותב בספר, אבל החינוך אומר, למה ציווה אותנו התורה על העניין הזה? כי מי שלא מוסר נפש בשביל האדון שלו, הוא לא עבד טוב. עבד טוב זה מי שמוכן למסור ולהציל את האדון שלו, מוכן לעשות משהו בשבילו. עכשיו,
אדם שהוא מוכן למסור את הנפש בשביל האדון שלו פה בעולם הזה, קל וחומר על מנת לקיים את מצוות מלך המלכים הקדוש ברוך הוא. וכיוון שרבותינו לימדו אותנו שמצוות קידוש השם ונקדשתי בתוך בני ישראל זה מצווה חשובה מאוד, השלה הקדוש אומר שכאשר אדם מצווים אומרים לו אחד משלושת הדברים שעליהם הוא צריך לעבור, עליהם הוא יארג ועל יעבור, אומר יברך בשם ומלכות אשר ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם אשר קידשנו מצוותה וציוונו לקדש את שמו, לקדש את שמו ישראל. יש אומרים שנוסח הברכה זה ברוך אתה השם מקדש הרבים, יש כמה וכמה נוסחאות, בפרט כאשר הוא עושה קידוש השם בעשרה, אז תראה כמה דבר גדול. אז לפי זה אמרנו, כיות והמצווה הזו היא כל כך חשובה שכל העולם עומד עליה, מצוות קידוש השם, לכן הסימן שיש לנו בפרשה זה עוזיאל, כי עוזיאל זה עוזיאל, עוזיאל, הכוח שלי, החוזק שלי זה הקדוש ברוך הוא, וכיוון שהוא הכוח שלי אז אני מוכן למסור את הנפש. אז נכון, לא תמיד בא לאדם המצווה הזו, היה עליו השלום הגאון המקובל רבי עמנואל חייריקי, השם יקום דמו, הוא היה פה בירושלים, ומשם ביקשו ממנו החכמים של חכמי בית אל לנסוע לחוץ לארץ להביא תרומות. בחוץ לארץ שהוא נסע להביא תרומות, תפסו אותו בחזור, תפסו אותו בסלוניקי, שביוון, תפסו אותו שם השודדים, רצחו אותו והיה מוטל על החולות של הים במשך שבוע שלם ולא קרה לו שום דבר. פתחו את הסידור שלו את התרמיל, מה היה כתוב שם? היה כתוב שם, אני ניצוץ משיח בן יוסף, כך הוא כותב, ושהוא יודע שהוא הולך למסור נפשו על קידוש השם. במשך שנים היה עליו השלום רבי מנחם חייריקי, הקבר שלו מוסתר, ממש בשנים האחרונות מצאו אותו בתוך איזה שדה, ממש באורח פלא, מכון שמוציאים את הספר של משנת חסידים, אז שם מצאו את הציון שלו, זה דבר פלא פלאות, קודש קודשים היה. לכן כתוב, לכן אמרנו זה העניין, למה הסימן של הפרשה זה בנושא של עוזיאל, לרמוז לעניין של בקידשתו. עכשיו אם נשים לב סוף הפרשה הקודמת, ראינו את העניין של האוב ידעוני. כתוב שם, ואיש או אישה כי יהיה והם אוב או ידעוני. מה זה אוב? אוב זה לוקחים עצם של מת, שמים אותו בבית השחי, וככה מתחיל עם נפש המת להוריד אותו ולדבר איתו כל מיני דברים. פרק עת, לשים את זה בתוך הפה, מתחת ללשון, ואז ככה מתחילים לדבר. אז יש לך אוב ויש לך ידעוני. קודם כל זה העניין. מה שמחה התורה את האוב ואת הידעוני לפרשה שלנו לעניין של אמור אל הכהנים? אז גם הזוהר הקדוש מדבר על זה בפרשת אמור בהתחלה בדף פי זיים ופי חת, דף פי ח', וגם רבנו בעל התורים. בעל התורים אומר בדרך פשט, אנשים אוהבים מיסטיקה, אנשים רוצים לדעת ולראות כל מיני דברים. מה, יש שם הוא פלוני אלמוני? מי זה? מה, הוא? בזכותו אני יש לי ילדים. ומה אמר לך לעשות? הביא לי כמה צמחים. טוב, הצמחים האלה יכולים גם אחרים להביא לך שיהיה לך ילדים. והוא מה? אומר לו, אמר, רק אמרתי לו תאריך לידה שלי, כבר התחיל להגיד לי, אני רואה שאתה עצוב, אני רואה שלא הולך לך, הפרנסה לא זורחת לך, וכן על זה הדרך. אנשים חיים מיסטיקה. מה הם עושים? בשביל מיסטיקה הם מוכנים ללכת אפילו למחשפים, אפילו למזיקים, אפילו לרוחות, אפילו לכל מיני מרעין בשין. אז הרי הקדוש כותב בפרשת הזריע בדף נון א', שאדם שהולך ושואל במחשפים, חס ושלום, מגיע לו סכנה נוראית, ושם הזוהר הקדוש מביא מעשה. בית חכמי ישראל, חכמי הזוהר, שהיו הולכים בדרך ופתאום ראו מערה שבתוך המערה עולה כבשן של אש. אז אמר החכם לחברו, אמר לו, מה זה האש הזו? אמר לו, מה אתה לא יודע? זה המערה של המחשפים, זה מערה של כל המזיקים שם. אז בוא נברח משם, למה זה מקום של תומה. אלה הולכים, פתאום רואים איזה אבא אחד עם הבן שלו כולו מוכה שחין. אמר לו, איפה אתה לוקח את הילד? אמר, אני לוקח את הילד למערה של המחשפים בשביל שיתנו לו תרופה. אמרו, מה? אז הדבר הזה, אז התחילו לדבר על הגנות של הדבר הזה, כמה זה חמור. הוא לא שמע להם. הלך לשם, אותו אבא, רק הכניס את הבן שלו לשם, בא הנחשים, טרפו אותו ומת. כשכבר נכנס האבא, כבר ראה את הבן שלו מת. הלך בדרך,
פוגש אותו שם רבי יצחק מחכמי הזוהר ועוד החכמים שהיו איתו, אומרים לו החכמים תראו מה קרה, אמרו לו אוי לנו אם לא ראיתינו בכך, שכמה חכמים החמירו בעניין הזה שלא לשאול במחשפים. אומר בעל הטורים, יבוא אדם ויגיד אתה אומר לי לא לשאול במחשפים, לא לשאול בכל מיני שכים, בכל מיני דברים, שמע אבל הם יודעים לענות לי תשובות, הם עוזרים לי. באה התורה ואמרה, אל תחשוב, ואיש או אישה כי אוהב אובי ידיעוני, ואתה שואל אבל אני רוצה שיהיה לי ידיעות, מאיפה אני אדע את ידיעות? תשובה, אמור אל הכהנים בני אהרון, לך לכהנים, יש להם אורים ותומים, לך לחכמי ישראל, תלך תשאל את חכמי האמת, או הם יוכלו לענות לך תשובות מדויקים, ואז תוכל לבוא ולפתור את הבעיה. זה הטעם למה נסמך העניין של אמור אל הכהנים לעניין של אובי ידיעוני. עכשיו, בספר החינוך, הוא מגלה לנו פה סוד גדול מאוד בעניין הזה של הטומאת מת. למה כהנים, התורה באה ואמרה להם, תיזהרו. מה? אם נתבונן, מה קראנו עכשיו? אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יתאמה בעמיו. שואל החינוך, קושה שעוד מרבותינו הראשונים הקשו אותה. מה זה לנפש לא יתאמה? מה זה נפש? זה הנשמה של האדם, היא נקראת נפש. הגוף הנגוף. מה התורה יכלה להגיד? ואמרת עליהם, לגוף לא יתאמה, או למת לא יתאמה. למה התורה אמרה, לנפש לא יתאמה בעמיו? הרי לא נתמאים לנפש. הנפש היא קדושה, הנפש היא לא נתמת אף פעם. אז מה פשט ועוד? אני מוסיף להקשות, הרי המת, בזמן שהוא מת, הנשמה שלו יוצאת החוצה, וכבר הנפש לא נמצאת איתו. אם הנפש לא נמצאת איתו, כמובן יש בזה חלקים בנרן, אבל אם הנפש כבר לא יוצאת ולא נמצאת, אז רק נשאר הגוף, לכן הוא מטמא, והוא נקרא בלשון רבותינו הראשונים, אבי אבות הטומאה. אגב, תדעו לכם שהמשפט הזה לא מובא בשס, אבי אבות הטומאה. אמנם טומאת מת מובאת, ומת הוא אבי אבות הטומאה, אבל זה לשון של רבותינו הראשונים. רש"י התבטא בזה, תוספות התבטאו בזה, הריטב"א, הרמב"ן, רבותינו הראשונים, התבטאו בהגדרה הזו, אבי אבות הטומאה. אבל ההגדרה הזו יפה, אבל היא לא מובאת בתלמוד. המילים האלה אבי אבות הטומאה. בכל אופן, בא המת הזה, וברגע שהוא נטמע, מה יוצא ממנו? הנפש שלו כבר לא נמצאת. אז אם כך, למה כתוב לנפש לא יתאמה בעמה? קושיה שנייה, אם נתבונן, מה היה צריך להיות כתוב? לשון רבים. אמור אל הכהנים בני אהרון. ואמרת עליהם, לנפש לא תתאמרו. והתורה מה אמרה לנפש לא? היא תמה. למה אמר את זה לשון יחיד? אז כותב החינוך במצווה רסמך גימל. אתה יודע למה הנפש, למה הפסוק פה קורא לגוף של המת, קורא לו בשם נפש? אומר החינוך, יכנה הגוף בשם הנפש כי היא העיקר. העיקר של האדם זה הנפש. הגוף הוא מתבטל. אבל הנפש היא נשארת נצחית, היא נשארת תמידית. מוסיף האור החיים הקדוש ואומר, עליו השלום אומר דבר נפלא מאוד. אומר, אתה יודע למה כתוב לנפש לא יתאמה, למה בלשון יחיד? אומר, היה מקום להגיד, כהן, שהוא מתעסק בעבודת המקדש, היות והוא משרת את המלך, אז אני צריך אותו שהוא לא יתאמה בעמר. אבל כהן שהוא כבר חתיאר, הרי יש גילאים. אז כהן מתי הוא משרת בשירת הלוויים, לוי מתי הוא משרת, כהן מתי הוא משרת בבית המקדש, בגיל מסוים כבר הוא לא יכול לשרת במקדש בשירות של עבודה ממש. אז כל הגילאים האלה הייתי אומר דווקא אלה שמשרתים, אבל כהן שלא משרת בעבודת המקדש לא יצטרך להיות באיסור הזה של טומאת מת. בתורה ואמרה לנפש לא יתאמה בעמיו, על כל אחד ואחד, בין כהן שהוא משרת במקדש, בין כהן שהוא לא משרת במקדש, הם פטורים, הם צריכים להיזהר מהעבודה הזו של עבודת המקדש. ולמה התורה ככה ציוותה אותם? משורשי המצווה, לפי שהכהנים נבחרו לעבודת השם ברוך הוא, כמו שאמר הכתוב, קדושים יהיו לאלוהם. על כן הרחיקה מן המת, וכבר כתבתי למעלה שעניין הטומאה הוא דבר נמאס ונעלח. וגוף האדם המת, פרשו חכמים שהוא אבי אבות הטומאה, כלומר שיש לו טומאה חזקה עד מאוד למעלה מכל טומאה. אין לך טומאה יותר מטומאת המת. למה באמת המת נטמא? לא משנה מי זה יהיה. המת, לא משנה מי הוא,
ברגע שהוא יהיה באוהל, באוהל מקום מסוים, הכהן יצטרך לצאת מהר, ואם זה גדול ישראל, אם הוא נשיא, אז הירושלמי כותב במסכת ברכות בפרק ג' הלכה א', וגם בירושלמי בנזיר פרק ז', הירושלמי כותב בשתי המקורות האלה שנשיא כולם יכולים להתאמות אליו. איך למדנו את זה? ירושלמי מספר מעשה בזמן פטירתו של רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה נשיאה. בא רבי ינאי ואמר, חברים, כל הכהנים יכולים לבוא ולהתאמות. אמרו לו, כבוד הרב, וכי כהנים יכולים להתאמות למת? אמר להם, זה גדול הדור, זה נשיא ישראל. ויות והוא נשיא ישראל, כמו שבחיותו היינו באים אליו, מתייעצים איתו, גם עכשיו אנחנו באים לחלוק לו כבוד. הרי הוא לא מת מצווה. הסבירו רבותינו הראשונים שנשיא ישראל מחשיבים אותו כמו מת מצווה, שכולם נהפכים להיות לגבי כהנים להיכנס למקומות של מתים, של קברות אצל צדיקים, גם אחרי הפטירה שלהם. למה? כי אם הירושלמי למד בנזיר שנשיא, ויש רצו לדמות את זה גם לגבי גדול הדור, שצדיקים גמורים לא מתאמים בתומתם, במותם, אז יש רצו להגיד ממילא יהיה מותר לכהנים להיכנס, לא אל המת. למה? אם רבי ינאי אמר אין כהונה היום ומותר לכהנים להשתתף, כי הוא היה צדיק גמור, כלומר צדיק גמור, הוא היה מנוטרל מכל החומר, וכיוון שהוא היה מנוטרל מן החומר, ממילא הוא לא מתמת. שמעו את הרעיון, עוד לא אמרתי לכם מה ההלכה, אבל הרעיון שהחינוך כותב פה הוא יסוד עצום. למה מת נטמא ברגע שהוא נפטר מן העולם? אומר, בגלל שהוא טימא את הנשמה. הגמרא אומרת בסנהדרין דפצדי א', משל הנשמה והגוף, משל לאותו אחד שנתן לו פרדס לשמור עליו, ואותו זה שנתן לו לשמור את הפרדס היה חיגר, השומר היה חיגר, והוא התאווה עכשיו ללכת להוציא שקולות ענבים, אבל הוא חיגר, הוא לא יכול, אז הוא לקח שם איזה עיוור, איזה סומה, אמר לו, תעלה לי על הכתפיים, לקח אותו, היה מוריד לו שם את כל השקולות בשביל שהוא יוכל לאכול. אומר החינוך עליו השלום, אומר, לכן המת, למה הוא נטמא? והעניין הוא כי ביפרד מעליו צורת השכל החיה והטובה, וישאר הוא לבדו בשגם הוא בשר פחות וגרוע, הוא משתוקק אל הרעות, וגם ברעתו רבה החטיא הנפש היקרה בעודה שוכנת אצלו, על כן ראוי שיתמה כל סביביו, בהתפשט מעליו כל הודו, שזהו נפשו ולא נשאר בו כי מחומר הרע. שני דברים אומר החינוך עליו השלום. האחד, וזה יסוד גדול בעבודת השם, האחד, כאשר אדם הוא חי, יש לו את השכל. ברגע שיש לו את השכל, משכן השכל, הוא יודע איך להתנהג, הוא יודע איך ללכת, הוא יודע איך לפעול בעבודת השם. אבל ברגע שיוצא ממנו השכל, ברגע שהוא נפטר, מה נשאר? בשר, בשר פחות וגרוע, שמעפר בתא ולעפרת שוב. אומר החינוך, אבל עוד דבר, ברגע שאדם חי בעולם, אם הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, אז הוא משליט את החום, את הנשמה, את הרוח על החומר. אז מה מקדש את מה? הגוף שלו מקודש. כשאני רואה חכם, מה אני עושה? אני מנשק לו את היד. למה אני מנשק לו את היד? אבל הגוף שלו, מה זה גוף? לא, הגוף שלו נהפך להיות נשמה, כי הוא משעבד את הגוף שלו לקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, הנה עכשיו ימות הקיץ. אתם יודעים, הרב קוק, מורי ורבי, שבוע שעבר, קיץ, אייר, רק עכשיו יצאנו מהחגים. כל השבוע עד ליל שבת היה בתענית הפסקה שבוע שלם. אתה יודע, לעשות תענית הפסקה בחורף עוד אפשר. אבל לעשות תענית הפסקה בקיץ, אתה יודע מה זה בקיץ? ועוד בחום הטבריאני, ועוד ללבוש 50-60 ציציות? אתה יודע איזה מסירות נפש? אתה יודע איזה, זה אני אומר לכם עכשיו, שבוע אחרון, שבוע שעבר. תענית הפסקה שבוע שעבר, כל השבוע, עד ערב שבת. כן, אתה יודע מה זה. אז זה בטח, תראה צדיק כזה, תנשך לו את הידיים ואת הרגליים. למה? אומר, כי אדם כזה, אדם שהוא עבד השם, הוא מבטל את כל הגוף שלו לבורא ברוך הוא. אומר החינוך, אבל, אתה יודע, אני אספר לכם סיפור מקרוב שהיה, ממש מהימים האחרונים. לפני כמה חודשים,
באה אצלו איזה בחורה אחת מבית שמש, חרדית, בת 17, לא עליכם מצאו לה את השם אל שמו. טוב, אומרים לה חימו, מימו, בתיך, אמרה, אני לא יודעת חימו, לא יודעת כלום, אני יודעת, יש הרב קוק, מה שהוא יגיד אני עושה. ההורים שלה בכלל לא שמעו כמעט עליו. מה עכשיו? לא, זה היה נפש, מביאים לטלפונים של רבנים, אמרו לה, אמרה, אני לא יודעת כלום, אני יודעת, יש צדיק, קוראים לו הרב דוב קוק, שיחיה, מה שהוא יגיד אני אעשה. טוב, לקחו אותה לרב קוק. הגיע הרב קוק, אמר לה כמה דברים, תשתי כל יום לימון, תקחי לימון סחוט, תקחי אבקת שום, תשתי אבקת שום, אמר לה תאכלי שתי תמרים, לא, עוד כמה דברים, אמר לה, ועשינו עסק, אני מתפלל עלייך, את מתפללת עליי, אל תעשי לבינתיים שום דבר. ככה היה לפני 3 חודשים. פסח האחרון, היא באה שוב לרב, ואז היא הקליטה בלי ידיעת הרב את מה שהרב אמר, איך שהיא נכנסה, וזה מבהיל מה שאני אומר לכם. הרב מרים את ידיו הקדוש ברוך הוא, היא נמצאת בחדר עם ההורים שלה, והרב, זהו, לא היו אנשים, והיא מקליטה את זה בטלפון. ואז היא רואה, ואז הרב קוק אומר, ריבון העולמים, מתחיל לבכות. גלוי וידוע לפניך שמעולם לא פגמתי בברית, ואני לא יודע בכלל מה זה פגם ברית, אני בכלל לא קשור לזה. כמו שאני מעולם לא פגמתי בברית, אני מבקש ממך שתעשה לי חסד ותוציא מהבחורה הזו שהיא לא יודעת בכלל מה זה צורה של חטא, תוציא ממנה את המחלה, תעלים את זה ממנה. אספר לכם סיפור עכשיו, תרים מהשבוע האחרון. אתה יודע מה זה? איזה כוח של קדוש, זה קדושה נוראית. איזה קדושה נוראית זאת. זה נורא נוראות. אבא שלי סיפר לי, הוא למד עם הרב קוק בישיבה בכל תורה. היו הולכים לרבי מאמשינוב, הקודם עוד, הרבי מאמשינוב הקודם. הוא היה בא לעלות לתורה, והיה אומר, יעמוד אבי מורי. הסבא שלו היה הרבי, מוריד נשמות, מה קוראים בתורה, משהו מבין על הרעיון. אבא שלי אמר לי, היינו בני גיל 15, אז דיברתי עם הרב קוק, אמרתי לו על העניין של שמירת עיניים וזה. אומר הרב קוק, אמר לו, אני בכלל לא יודע מה, בכלל כאילו, על מה אתה מדבר בכלל? ככה אבא שלי סיפר, טק, מכל החומר, והכל כזה קדושה. זה מה שהם מתאר, זה מה שכתוב פה בחינוך. אומר החינוך שלמה הנשמה, למה הגוף הוא נטמע בזמן שהוא מת, היות והגוף החטיא את הנפש היקרה, היות והנפש היקרה, הנשמה, תימת אותה, לכן הגוף, לכן הגוף הזה נהפך להיות תממת, לכן יש לזה דין תומה. אז אמרתי שלפי החינוך הזה מובן למה כתוב לנפש לא יטמע בעמר. למה לנפש לא יטמע בעמר? על שם החינוך כתב מקודם, בגלל שהגוף, בגלל שהנפש היא העיקרית. אבל לפי מה שהחינוך כותב בטעם, בהמשך משורשי המצווה, יהיה לנו עוד פירוש לנפש לא יטמע בעמר. היות והגוף טימע את הנפש, לכן כתוב בפסוק, לנפש לא יטמע בעמר, כי זה עונשו של הגוף. אומר החינוך, ובזה סיימנו, זה הטעם למה צדיקים הם לא מתמאים. אומר, אז קודם כל זה הטעם למה הכהנים צריכים להתרחק מכל העניין של אמת חוץ מהקרובים שלהם, כיוון שהם יותר קרובים לקדוש ברוך הוא. ואם הם יותר קרובים, לכן הם צריכים להתרחק. אז למה הם בעצמם כן מתמאים לקרובים שלהם? כי התורה אומרת, כל דרכי התורה נעימותיה נתיבותיה שלום. דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. התורה יודעת שלהוציא ולפרוק את האדם, האדם רוצה את הפרידה האחרונה מהמת. והיום אנחנו יודעים כמה מחלוקות נהיה על אנשים שלא חיכו לדוד ולא חיכו לאח ולא חיכו לגיסה. לא תמיד זה מוכרע. לפעמים זה עוברים על הלנת המת וצער המת. אבל צריך לדעת שהעניין הזה יש בו דבר רגישות יתר, כמו שאומר החינוך. שמצד אחד הכהן הוא לא נטמע, מצד שני, לקרובים שלו כן, כי התורה אומרת דרך אחד דרך חינם יכול תדעותיה שלו. מוסיף החינוך ואומר, ומזה הטעם למדנו במדרש, שם עם רבי עקיבא, עם אליהו הנביא, שאליהו הנביא אמר לרבי שואה גרסי, אני הרמתי את... למה איך אתה מרים את רבי עקיבא? הרי אמרת שאתה כהן. אמר לו אליהו הנביא, מה אתה לא יודע שצדיקים לא מתמאים? ורבותינו הראשונים, בבבא מציעא, בדף קוף י' ד', כמו שכתוב בתוספות ועוד, העריכו בסוגיה הזו, אבל החינוך כותב, אתה יודע למה הם לא מתמאים? כי הכוונה
לפי שגופם טהור ונקי, הגוף שלהם טהור ונקי, ולא החטיא נפשם, אבל סייע לזכותה אדרבה, ועל כן תעלה נפשם בנשיקה, ועל גבה משכון אור זרוע לעולם. יש פה עוד הרבה מה להסביר בסוגיה הזו, אבל מה שיצא לנו, מה שהחינוך כותב, שהנשמה לנפש לא יתאמה בעמיו, רואים שהצדיקים הם לא מתאמים. למה הצדיקים לא מתאמים? כי בחיים שלהם הם הפכו את הגוף שלהם לנשמה, הפכו את החומר שלהם לרוחניות. ברגע שאתה הופך את, אנחנו נהפוך בעזרת השם את החומר לרוחניות, ממילא הגוף שלנו מתקדש, ומפה הוליד החינוך הלכה שצדיקים לא מתאמים במיטתם. אז פה רואים כמה אנחנו בעזרת השם עכשיו, ימות הקיץ, צריכים יותר להתקדש, יותר בשמירת העיניים, יותר בטהרה, יותר במחשיות. השם מזכה אותנו בעזרת השם להיות מאותם לגיונו של רופאיך בגשמיות ורוחניות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בכבוד כבוד ידידנו מזכי הרבים, אהוב ליבנו, הגאון רבי יעקב שמש, בכבוד. שיהיה חודש טוב ומבורך, חודש של חיים טובים, זכה בעזרת השם לבשורות טובות לגאולה שלמה. אמן, בעזרת השם לכל עמו ישראל. יער אני השם רופאך, האמת. אחד הסיפורים הנפלאים ששמעתי על מרן הרב שטיינמן, סיפור נפלא עם הרבה הרבה מוסר השכל. שאל אותו תלמיד חכם, אומר לו הרב, הוא מוסר שיעור בדף יומי קרוב ל-20 שנה בעיר בת ים. ברוך השם לאנשים שעובדים, גומרים לעבוד, באים ללמוד תורה. ברוך השם, פעמיים כבר סיימו את הש"ס ברשות מורחמי. פעמיים סיימו את הש"ס, עומדים לסיים פעם שלישית את הש"ס. אומר לו הרב, כן, ברוך השם, אשריך שזכית. מה השאלה? אומר לו הרב, לאחרונה